לכולם, והיום אני אעשה סבב מיקס ארקייד במיינקראפט בשרת מיינפלקס. בואו נתחיל. איזה משחק זה? ראנר. לא, זה לא ראנר. אוי. לא. ארצ'ר. לא, זה... אין מושג מה זה. אוי. מה זה? אני יודע מה זה. איפה הוויידר? אימא לוויידר. איפה הוויידר? בום. מה זה מפה חדשה. אוי. הוא טוב. וואו. אau. אימא'לה. לא. טוב, יאללה, בוא נהרוג אנשים. איפה יש אנשים? אני לא אוהב אנשים. אני סקלטון. זה מה שאני אהיה כל החיים. ריחה של תינוק. די עם הצרחות של התינוקות. לא. מה? קריפר. יש לנו מנצח. אתה המנצח. תמות. מה יש עכשיו? מה זה המשחק הזה? One in the choir. יש לי מלא כסף. 11,524. יש לך את הסקין שלי. לא, אתה הסקין שלי עם מירובריין. אבל עכשיו אתם רואים אותי סטיב, כי יש לי בעיה. במחשב. למה אני סטיב? אני לא אמור להיות סטיב. אני אותו דבר כמוהו, רק לא מירובריין. כמו עיניים של סטיב אני. אבטיחים. יש איזה מלון? לא, זה אבטיח. יש לי בואו. בום. יש. לא. שיט. לא מאמין. למה אני?
עדיין עם 0 קילס. תמרו. מה? יש. בום! חשבתי שאני הולך לשם. יש! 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 תראו. יש! אני בראש הטבלה! לא! איך החטאתי את זה? לא מאמין. יש. איי. יש לו עדיין 0 קילס? 6 קילס? יש. יש. נו. איי. נו, לא בא לי לרדת מראש הטבלה. בואנה, שוטר. לא! אני יורד מראש הטבלה. למרות שאני עדיין בראש הטבלה, אבל עדיין הורגים אותי, ואז בסוף אני לא אהיה בראש הטבלה. איי. נו. תמרו. יש. אוו. בום. לא. יש. יש! אני מנצח! יש! ניצחתי! יש! 20 קיז! איזה כיף! יש! ג'י. לא, אני ג'מפר. אני רוצה מלון. בא לי מלון. בא לי מלון. בוא, תביא מלון. נו, תביא מלון. מלון. יאללה, מתחיל. באום. לא יתחיל. אני בא עם זה. אוי, התחיל? מה? זה לא גמר לטעון. לא מאמין, לא. איך הוא לא נופל? איזה האקר. הוא האקר. נשבע לכם, הוא האקר. ניצח. יאללה. רגע, אם כולם
בקבוצה צהובה, כי את צהובה, למרות שקוראים לקבוצה הזאת פליירסטים, למה הורגים אחד בשני? למה? יש לי הכי הרבה כסף במיינפלקס. כמה זמן אני מצלם? 10 דקות ו40 ומשהו. נחשב איזה תוכנה אני אצלם. אוי, אני מתחיל במקום הכי מעצבן. בואו... שיט. התחיל, יופי. זה לא גמר לי טון. האם אני אהיה מנצח הבא? האם אני אהיה מנצח לפעם השנית? האם אני אהיה מנצח? האם אני אהיה מנצח? בראש השנה, פרחה שושנה, אצלי בגינה, בראש השנה, שמלה לבנה, פרחה על החוף פתאום. בראש השנה, חלפו ביחף. בראש השנה, חלפה לי גם מתן אצלי בגינה. שלומית בונה סוכה, בוערת ירוקה. שלומית בונה סוכה, שלום. ואם מי לא יבוא, הסוכה הזאת סוכת שלום. העיר הבריין יבוא, יהרוס את הכל. העיר הבריין יבוא, יהרוס את הכל. ביי. שונא שירים. למה שרתי? לא. קצת מוסיפים מוזיקה וזה הולך. אספתי מוזיקה, או שלא, או שכן, או שלא, או שכן, או שכן, או שלא. אין לי מושג אם אספתי או לא. כן אספתי, לא אספתי, כן אספתי. אספתי, ברור שאספתי. לא אספתי, כן. מה, נשארו רק 3 אנשים. איפה השלישי? יש. הנה הוא. בום! מגרד לי! ואני לא יכול לגרד, כן, אז אני אפסיד, אני מגרד לי... למה מגרדתי דווקא ביד? ימין? לא! ממקום שני. טוב, אז ביי ביי.